היי, וואו, כמה מרגש. בדיוק סיימנו לכין את העוגיות שוקולד המתפוצצות של ביסקוטי. זה היה אתגר. לא כל כך היו בטוחים, כן יהיה, לא יהיה, נצליח, לא נצליח, עוגיות עם הרבה מאוד ביצים, הרבה מאוד דברים אחרים שנכנסים בפנים, שצריך לך בכלל להוציא החוצה עם כל עולם החי. אני שמחה, גאה ומאוד מאושרת להגיד שעשינו את זה. יש לנו עוגיות שוקולד מתפוצצות, טבעוניות כמובן, שיתוף פעולה נפלא עם אפרת הקונדיטורית שלהם. זה מדהים איך שמוציאים את העולם החי החוצה, הטעמים של העוגיה עצמה מתחדדים בצורה יוצאת מן הכלל. הכנסנו רסק תפוחים, שזה כל פעם מפתיע אותי מחדש, כמה מפנק הוא, כמה הוא מאחד, כמה הוא מחזק, כמה הוא נותן לנו את הנפח, והעוגיה יצאה יוצאת מן הכלל. זה מדהים, זה ממש לבוא ולהגיד לויגן פרנדלי תודה רבה על האופציה להיות חלק ממה השינוי הגדול. אין ספק שזה אחד הפרויקטים הבאמת מרתקים ומאתגרים שהיו לי ever.